עכשיו, הנה, מצאתי את האנפליפ. רגע. זהרו. אוי, אני מת! פאק. תקחו לכו לבייס. אני חייב לעשות את זה, אל תפסו. נפל, אחי, איך הוא נפל? תמשיך לרדת איך שירדת עכשיו, זה כאילו איך שנפלת? לא, אני מת. פאק, מתתי. איזה מפגר? אומייגאד, אחי, הפאקינג גליץ' המזדיין הזה, קוסמק. פאק. לא, פשוט... אוי, בואי, אני מת. וואו, אחי, פאק, אתה יכול לפתוח לי רגע? אוקיי, פאק. תמשיך. לא, אני דורס את הבן שרמוטה. אין להם איך לראות עלינו. פאק יו, motherfuckers! כן, קילוץ. אתה רוצה שנרד זיין אותם? לא, סתם תעזר אותם, אני לא צריך להרוג אותנו. אם זה הרכב שלהם. זה כל הקטע, כנראה שכן. מאיפה אני אצא אבל? לא יודע, אחי, איך שנכנסנו, כזה מהצד. סבבה. אתה רוצה שנצא לזיין אותם? לא, נו. טוב. וואי, הוא מקבל גליצ'ים מהעצים. אוי, ועבוד לי. טוב, אני פשוט זז. אתה רוצה שאני אצא לא, הכל טוב. אחי, נראה לי חייבים לצאת לזיין אותם, כאילו, אין מה לעשות. אני לא חושב שזה עובר. נו, דניאל, יא בן שרמוטה. אני צריך לצאת. איפה אתה? פגוע אחד מת? אוי, איזה קול יש לזה, יאללה. לא יודע איפה שני. וואלה, בני זונות, אחי, אוכלים בתחת. אני מתקן את הרכב. מה אתה עושה? לא. מה לא? לא, אין לי קאבר לך. הכל טוב. איפה? בבקשה. פגעתי בו אחד? אני כאילו אמור לקום. בבקשה. הרגתי את השני, הרגתי אחד. יש עוד אחד לדעתי. הורדתי 2. לא, אוי, מי הרע? הרג אותי. מאיפה? הראל. אני לא יודע, אחי, מה אתם מסתכלים? ציין אותי! איך? מאיפה? הורדתי אחד. הם בגג למעלה, כן. כן, הראל, אתה נוק, הורדתי את מי שהורג אותך. לא משנה, אתה מת. איי, לא. איזה טיפש יצאתי, סתם לא תפסתי פוזישן, אם הייתי תופס פוזישן הכל היה טוב. זה זין, איזה טמבל יצאתי, איזה מפגר, הייתי צריך לדעת שהם שם. הם היו בדיוק איפה שאת... אני רואה אותו. איפה הוא? הרגתי אותו. רגע. איפה הוא? למעלה. הרגתי אותו. אבל חכה, אולי יש עוד. אחי, הייתי בקאבר, אני לא יודע איך הוא הרג אותי. אז הרגו אותך במקום אחר. וואלה, אחי, אם עושים חלות אני יורג את אמא שלהם. אולי נהיה רקפת... אוי, הורדתי אותו! הולי שיט! יפה. וואו, אחי, אתה לא מבין איזה צליפה לא נורמלית זה היה עכשיו. וואו. זה אני באמת מגיש לעבודה, אחי, באמת. הרגתי אותו. נייס. יפה מאוד. הרגתי את שתיהם, אז סבבה.
יורד בי מה זה שכאילו אני אתעלף. שקט, שקט. שמע, זה מסוכן גם בשבילי, כן? אני לא יכול פשוט לרוץ אליך דוך, יש פה בן אדם. עם שוטגן. אני שומע, אבל אין רק אחד עם שוטגן, יש אחד עם DMR ומשתיק שיורה עליך. הורדתי אחד, יש אחד פולגר עליך. לעשות אקזיט אולי אתה אומר? לא, הנה הורדתי עכשיו את הפרשי. אם אתה, לא יודע, אתה מסך שחור? כן, ויש לי מוזיקה. לא יודע, פשוט תשאר איפה שאתה, כי אתה בבאג והם לא יכולים לקחת את הרכב. הרצו לבית שלנו? מה הם יעשו בבית שלנו? לא נראה לי יודעים עליו. וגם אתה יודע, אין להם באמת דרך לקשר אותנו לבית. כמו שלנו אין דרך לקשר אותנו לבית. וואט דה פאק אחי, איזה ג'אמפסקר, כוס אימא שלו. הרגתי אחד. יו, חישן. יש לי פה בן אדם מולי. באמת? אני רץ אליך. יכול להיות הורדתי אותו, אני לא בטוח. אתם מקלו רק קוראים מהמסכה הזאת. בסדר, אני רץ. ידעתי. חכה, תשאר בקו, אולי הוא לא לבד, אחי. אל תבנה על זה. איך? בדיוק איך שלחת באלוהים. וואי, הוא זה חי. הביל אותי. כוס עמק. הוא חי. מה כתוב שמה? הוא חי? אני לא יודע אם הורדתי אותו. אני רואה אותו, חכה. איפה? מאחורי האוהל. מאחורי האוהל, אני לא יודע אם פגעתי בו או לא. אני רואה אותו עדיין? מת, הורדתי אותו. נייס. אני לא יודע אם הוא מת, אבל תזהר. יכול להיות שעדיין יש שם עוד אחד. אתה לא ליד הלוט שלו? לא. אתה רואה את הדם פה? ליד הבו. עכשיו אני יריתי על הראש שלו. פינשתי. מת. זה הבחור שאתה ראית? אני לא בטוח. לא חושב שזהו. הנה יש פה עוד גופה. אז כן. אוקיי, יש רק כניסה אחת. אנשים על הגשר, שני אנשים על הגשר. איפה? אני רואה. אחד פגוע. השני מכוון, פגע בי. דניאל, זה אחד פגע בי. אחד מת? נייס. שלושה אחי. סבבה. שלישי מת. נייס. איפה? אחי, ראיתי? יורו בי מקדימה. אני מחפה עליך? אומייגאד. אחי, איפה אני אקח את הדברים האלה עכשיו? ציפיתי שיבוא זה פרש ספאון שלי. בן אדם, פולגר. איפה? עליי. רגע. הוא לא ראה אותי. אחי, פולגר. ליד הפייר סטיישן, לא בדיוק פייר סטיישן, סקול. אני פייר סטיישן. ליד הסקול. אחי, אני סתום, אתה לא פולגר. אחי, סקוט מאחורינו. אחי, לידי האוטיסט, הוא 50 מטר ממני הוא היה, ראיתי אותו. זה דואר. וואטאבר, אחי, זה סקול, אבל בסדר. סקול זה דואר, זה לא משנה פאקית. אני מאחוריו, שקט. מת.